חבר'ה, תקשיבו, נראה לי הולך לפרוש מיוטיוב, כי בכל הסרטונים שלי אין לי בכלל צפיות. אין לי תגובות, כאילו לייקים, כלום, סאבים בקושי יש לי. בבקשה, תנו לי. אני רוצה שהסרטון הזה יגיע, לא הרבה, 5 לייקים ו2 תגובות, אוקיי? כל פעם נעלה עוד טיפה, לייק אחד, תגובה אחת. ואם אפשר אולי גם תפרגנו בסאב. לא יודע. טוב, תקשיבו. הולך לפרוש, נראה לי. טוב, אני אראה כמה אני אצליח, אני לא יודע. תנחשו בתגובות. רק תדעו, צריך לייק 3, אוקיי? אם הסרטון הזה יגיע ל5 לייקים ותגובה אחת, בבקשה, רק תפרגנו לי ב2, אז אני אעשה חלק 4. אני אתן לכם רמז, עברתי את ה20. למישהו שרוצה, זה לא כזה קל, אוקיי? תכנסו לערוץ שלכם ותנסו, אם יש לכם ערוץ, אוקיי? תכנסו ותנסו את זה. זה לא כזה קל. זה לאט לאט נהיה טיפה יותר וטיפה יותר וטיפה יותר מהר. בואו ניתן לכם עוד רמז, עברתי את 40. בסרטון הקודם צדקתם, הגעתי ל76. אני מנסה, אני אצליח נראה לי. הפעם יותר.